שלום פרופסור אורי סיוון, נשיא הטכניון. שלום לדוקטור אורית וולף, אחת משלושה זוכים במלגת אמן בקמפוס. אני מצפה בקוצר רוח לראות מה יצא מהאינטראקציה בין האומנים ובין קהילת הטכניון. תודה רבה, איזה אושר. שנה טובה. שנה טובה, שנה טובה. כן, אי אפשר בלי תפוח. שנה טובה לכולם. Happy New Year.